במהלך מבצע עמוד ענן התגלו חילוקי דעות בין מחזור למדלת לבין הפקולטה. הפקולטה בחרה להטיל עוד קלון על הסטודנטים, הסיפור הודלף לתקשורת ונהיה הד ציבורי מהעניין. יצאנו לרחוב לבדוק מה הציבור באמת חושב. דווקא יצאנו ברווחים לא רואים בכלל מכל העניין הזה. אחרי שהכל נגמר, כל החבר'ה שהבריזו באו לכאן לצלם את החומר שהם פספסו, שזה זה. אז בגדול בסדר. כל מה שיש לי להגיד על זה, אצלות למטה. וואו, שבוע ימים לא מכרתי קפה ב-6 בבוקר. כנראה שההסעה הגיעה בזמן. היו צריכים להישאר? תכלס, קלון, היו צריכים להישאר, בדיוק כמו הרופאים שלהם בעומר, נשארו בבתים שלהם. כל הבלגן הזה בגלל שיש לכם יותר מדי עתודאים בכיתה, וגם נשים. היה לי ריק כאן בלי הסטודנטיות, והם חזרו עם תספורות מזעזעות אחר כך מהמרכז. סוף סוף סוף, הסטודנטים לא הגיעו. אבל, סוף סוף סוף, הדרק אותי, רופא אמיתי. פר, אני מה זה מוכזב? לסטודנטים בירושלים זה לא היה קורה. במלחמה סוף סוף לא גמרו לנו את האוכל. זה כיף. תראו, אני לא רוצה להתעסק בכן עוד קלון, לא עוד קלון. מבחינתי, פספסתם את הדבר הכי חשוב ברפואה. סבב ילדים אמבולטורי. אני לא יודע איפה הייתי היום בלעדיו. אז הבנו שבאמת אין לנו מה לחדש לכם בין שנה הרביעית לשישית. אז נראינו כועסים, אבל נראה שהמלחמה באה לכם בדיוק בזמן הטוב. האמת שאני מבין אתכם, במלחמה ליאור ואני מאוד פחדנו, ופרופסור סער אמר שאנחנו יכולים לחזור להורים עד שהכל ייגמר. הנה בדיקה של סטודנט מהכיתה שלכם, טומוגרפיה מחשבית של הבטן, אנחנו רואים כבד שלו, תחול, ילים תקינים, כליה ימנית גדולה עם הסתיידויות, כליה ימנית קטנה ו... הנה, במי גס השמאלי נמצא מאוד מאוד נדיר. En français, sang de colon. איך אומרים את זה בעברית? עוד קלון.